אוקיי, ודני, אני התחלתי הקלטה. אוקיי, אז בוא תתחיל, אתה יכול להתחיל. אני, אתה רוצה מההתחלה או רק מאזור המלחמה? מההתחלה. אני נולדתי במעגן מיכאל, עוד לפני שזה היה מעגן מיכאל. הקיבוץ ישב אז בגבעת הקיבוצים ברחובות. הייתי מהמחזור הראשון של 5-6 בנים. ב-1950 עלינו להתיישבות, ההורים שלנו עלו להתיישבות בקברה, איפה שנמצא הקיבוץ מעגן מיכאל. ושם גדלתי ועשיתי את בית ספר, ספר ים כזה עם הרבה שמש והרבה ים. ולמדנו, חוץ מאשר ללמוד, למדנו גם קצת לעבוד, עבדנו בכל מיני ענפים במשק. ואני זוכר את ההחלטה שלי ללכת לקורס טייס, לנסות את מזלי, בזמן שאני עובד באיזה שדה שאני אוסף בו תפוחי אדמה, היינו שם גיוס כזה גדול, חצי קיבוץ, ואני רואה מעליי עוברים איזה רביעה של מיסטרים, לא התעניינתי לפני כן בתעופה, לא בגדנה ולא בשום דבר, אבל אמרתי, וואלה, זה נראה לי יותר מעניין להיות שם למעלה, אז ננסה. וכשזימנו אותנו למבחנים, לקראת הצבא, אז לא זוכר אם הזמינו אותי או שביקשתי, אבל הגענו למבדקים, עברתי אותם בהצלחה, ובנובמבר 63 התגייסנו לצבא. יחד איתי מהכיתה, איתן פלד, התגייס גם כן, ויחד עברנו את המסלול של קורס טייס, והמשך שירות אחרי זה שנינו די הרבה שנים בצבא. אחרי קורס טייס עברתי בהצלחה, בלי בעיות מיוחדות, ואחריו עברנו ל-OTU, לקורס אימון מתקדם, בחצור, בטייסת 113 אורגנים. להטיס את האורגן זה היה קצת יותר קשה מאשר פוגה, מטוס גדול, כבד יחסית, ומתחילים ישר בסולו, אבל גם את זה עברתי כנראה די טוב, והוצבתי בטייסת 105 אחרי הקורס, זה מרחק של 200 מטר מה-13, לקחנו את הציוד טיסה והלכנו ברגל איזה 5 חבר'ה ל-105, זה היה ב-65 נדמה לי, ביולי, משהו כזה, וטסתי שנה ב-105. ב-105 זו הייתה שנה של תאונות, מה שידוע בהיסטוריה של 105, בעיית הקולח השרוף שנשרף. נדמה לי שבזמן שהיינו בקורס הסבא שמה, אז יפתח ספקטור נטש ממש בפיינל של חצור בגלל התקלה מהסוג הזה. הייתה שם איזו תקלה שהאוויר חם מהמנוע היה פורץ אחד מהצינורות שהיה צינור מחומר גמיש, אני לא בדיוק יודע ממה, וגורם לשריפות. עד שגילו את הדבר הזה ותקנו את התקלה. כל השנה הזאת טסנו די מעט, כי היו הרבה קרקועים בגלל התקלה הזאת. משם עברתי אחרי שנה לטייסת 117. זה היה מטוס המיראז' המתקדם ביותר במדינה באותו זמן, מטוס קו הראשון. גם הטסת המיראז' הייתה לא קלה בהתחלה, במיוחד לנחיתה במיראז' שאף כל כך גבוה, ככה שקצת קשה לראות את המסלול, אבל שם היה לפחות בקסיט עם טייס מאחור שמנוסה שיכול קצת לעזור בטיסות הראשונות. וזהו, שם הייתי עד מלחמת יום 67, מלחמת ששת הימים. טסתי ב-117, היינו אז טייסים צעירים, עוד לא הוסמכנו את כל ההסמכות של טייסי יירוט, ולמעשה חלק מהקורס שלי שהיו גם בטייסות 101 ו-119, פיזרו אותם והחזירו אותם לטייסת 105 שהיו חסרים בטייסים. אני זוכר שהודיעו לי שאני עובר ל-119 בשביל לבסס קצת טייסים, ולוקח איתי את הציוד ומגיע לנורד ששם צריך לעלות, לטוס לבח"א 8, ומודיעים לי שזה יהיה שינוי ואני נשאר בטייסת 117,
ונשארתי שם. לא טסתי הרבה, טסתי איזה 7-8 טיסות במלחמת ששת הימים. במטס הראשון של 7-45 לא טסתי, אבל במטס שאחרי זה טסתי את הטיסת תקיפת שדות תעופה, שבמקור הייתה מיועדת לאינשאס, אבל באוויר שינו אותנו לפעיד, ותקפנו בסופו של דבר בפעיד. זה מהחוויות של ששת הימים. ודרך חזרה הודיעו לנו שכנף אחד אי אפשר לנחות בה, היא סגורה, כי היא הותקפה על ידי הנטרים, או הטופולו 16, אני לא זוכר מי בדיוק, לא, זה הנטרים, תקפו אותה. זה היה שם כמה זמן שסגרו אותה, נחתנו בחצור, ב-101, תדלקו, חימשו את המטוסים, ויצאנו לתקיפה בשדה תעופה אמן. לדעתי בשדה תעופה אמן עמד שם איזה קונסטליישן אחד, וחצי חיל האוויר ירה עליו, אבל הוא לא נדלק. עשינו שם שלושה סיבובים מעל השדה, ובדרך חזרה, אני זוכר, עברנו מעל המקם של אג'לון, זה המקם הכי גדול בירדן, שכיסה את כל ישראל. יש לי זיכרון של צרור ארוך, בתותחים 30 מילימטר לתוך האנטנות של המקם הזה. לא ברור מה זה עשה, אבל המשכנו משם וחזרנו לרמת דוד. וזהו, היה לי עוד תקיפה אחת שאני זוכר טוב, שתקפתי בתל חמרה, על יד קיבוץ דן, ממש מעל קיבוץ דן כשעולים על יד תל הזזיאת, כשעולים לבניאס, והחברה שלי הייתה כבר באותו זמן רבקה, בת קיבוץ דן, אז היה לי הרגשה מאוד טובה ככה ללכת ולתקוף את המוצב הסורי שיורה שם ממש על הקיבוץ, ממש מעליו. ואני זוכר תקיפה אחת באיוש, מה שנקרא שם, דרומית לג'נין, איזו שיירה ירדנית. זהו פחות או יותר. אחרי 117, חזרתי לקיבוץ להפסקה, לחופשה של ללא תשלום כזאת של 8 חודשים, אז גם התחתנתי בסוף 67, והייתי ב8 חודשים בחופשה ללא תשלום, רוב הזמן עבדתי בקוטנה, היה מאוד נחמד, בסוף התקופה הזאת כבר ישבתי על הכתפת, או בתחילת התקופה ישבתי על הכתפת, לשבת על כתפת זה כמעט כמו להטיס מטוס, זה משהו די, כלי די מורכב, צריך לדעת להפעיל אותו, וכשזה נגמר, כבר היה לי בן ראשון נולד במעגן מיכאל, עמית, בגיל 4 חודשים עברנו לחצור, והוצבתי להדריך בטייסת 113 ב-OTU. ושם שירתתי כמעט 3 שנים כמדריך ב-OTU. דני, שומעים אותי? לבדיקת קשר. אוקיי. אחרי ההדרכה הוצבתי במפקדת חיל האוויר בענף בלק, זה נקרא מחלקת פיתוח, זה נקרא באותו זמן או משהו כזה, פיתוח אמצעי לחימה, והייתי שם ראש מדור חימוש, עסקתי בפיתוח של בניסוי, פתיחת תחומי טיסה של סוגים שונים של חימושים. אני זוכר שבין היתר עסקנו אז בפיתוח הפצצה הגולשת הראשונה, זה כבר היה אחרי מלחמת התשה, כשהתברר לחיל האוויר שאין לנו תשובה טובה לכל נושא הטילים, התחילו לפתח פצצות גולשות לטווחים ארוכים, יצא לי לעשות עם זה כמה ניסויים, לא בטיסה אלא כגורם המטה שמתאם את הביצוע של הניסויים עם טייסת 119, ועדכון של הדרישה המבצעית, איך בדיוק צריכים להשלים את הפיתוח. בדיעבד, לא הייתה הרגשת דחיפות, לא העלינו על הדעת שאנחנו אוטוטו מגיעים למלחמה, ונצטרך את הפצצה הזאת, וכשפרצה מלחמת יום כיפור, הפצצה עוד לא הייתה מוכנה. מה? התדמית, כן. פצצה קראו לה אז התדמית, כן.
כמה, 3-4 חודשים לפני מלחמת יום כיפור, הוצבתי בטייסת 105 כסמת א', שלמה שפירה היה מפקד הטייסת, החלפתי בתפקיד את חולדאי, רוני חולדאי, הוא עבר אז ל-201, טייסת שכנה בבסיס של מטוסי פנטום, בסמת ב' היה אמיר המשקד, בחור מאוד נחמד שמצערי נהרג בתאונת טיסה אחר כך, כטייס ניסוי. אמירם בתחילת המלחמה עבר ל-201 כי היו חסרים שם הרבה טייסים, וב-105 היו המון טייסי מילואים ותיקים והיה אפילו עודף מסוים של טייסים. למעשה, בזמן המלחמה אני לא חושב שמישהו קיבל מינוי, בזמן המלחמה אין כל כך משמעות לתפקיד של סמת ב', הטייסת מנוהלת על ידי מה שהוא נקרא מנהלי לחימה, טייסים ותיקים, שבעבר חלקם היו מפקדים וסמטים, אז היו שם מספר אנשים כאלה, וביניהם, יחד עם שלמה שפירה ואיתי, החלפנו תפקידים של ניהול הלחימה ברצף ככה. ערב לפני המלחמה הייתה מתיחות, אבל לא הייתה תחושה של מלחמה עדיין. הייתה איזושהי כוננות. בבוקר יום כיפור בבוקר הייתה, אני חושב, סירנה או טלפונים, אני לא זוכר איך, הורידו אותנו לטייסת מוקדם בסביבות 6 בבוקר, ואני הגעתי לקבוצת פקודות אצל עמוס לפידות שהיה מפקד הבסיס, מפקד הכנף. הוא אמר לנו שתהיה מלחמה היום, אחרי הצהריים, משהו כזה, לקראת שקיעה. כבר היה ברור, אני כבר גרתי בשיכון המשפחות, ואשתי הייתה בהיריון עם ילד אחד בן 5 ועוד אחד בחודש 6. כשיצאנו מהקבוצת פקודות הזאת, הרמתי לטלפון, אמרתי, תשמעי, תארזי מזוודה, אותו יום במקרה, אמא שלי הייתה צריכה לבוא לבקר. היא לא כל כך הקפידה על לא לנסוע ביום כיפור. הייתה מבקרת חבר קיבוץ ששכב בבית חולים בגדרה, ללא הכרה כמה שנים. הייתה מבקרת אותו מדי פעם, והיא תכננה לבוא לבקר אצלנו. אז אמרתי לאשתי, תשמעי, תארזי מזוודה, כשאמא שלי תבוא, תיסעי איתה יחד לקיבוץ למעגן מיכאל. והולכת להיות מלחמה, אבל אל תגלי לאף אחד. היא עשתה את הכל, הכינה את הכל, אבל לא יכלה להתאפק, היא הלכה לשכנה שלה, זיווה, אשתו של שלמה, ברוך לי השם, שלמה לוי, זיווה לוי, אמרה לה, תשמעי, כדאי לך להרוז מזוודה, תהיה מלחמה היום. היא צחקה עליה, אמרה, תגידי, השתגעת, מה קרה לך? אשתי נסעה בסביבות 10-11, בחצור, כשהייתה סירנה, אף אחד עוד לא התחיל לפנות את השיכון, היה שם בלגן גדול, עד שהגיעו אוטובוסים, ופינו אותם בסופו של דבר לנעורים. אני, בתחילת המלחמה, אחרי ההכנות, היו הכנות לתקיפה מקדימה בסוריה. ולנו היה מטרה לתקיפת שדה תעופה T4. התקיפה הזאת בסופו של דבר לא בוצעה כידוע, כי גולדה הבטיחה לקיסינג'ר שחיל האוויר שצהל לא יעשה תקיפה מקדימה, ולמעשה לנו זה קצת עזר, כי היה לנו שם פדיחה, הכינו את המטוסים עם נתיקים של 600 ליטר, וכשהתחלנו ככה לתכנן את המשימה ראינו שזה בכלל לא מספיק, צריכים להחליף אותם ל-1300, להחליף נתיקים ל-1300 זה לשאוף דלק, ולמלא אותו מחדש, להחליף נתיקים ולמלא מחדש, אנחנו לא היינו מסוגלים לעמוד בזמנים של הפמם הזה, אבל כמו שאמרנו, בסופו של דבר הוא בוטל ולא נחסכה מאיתנו הפדיחה הזאת שלא לעמוד בזמנים. הסירנה שהייתה ב-2 הפתיעה אותנו, כי חשבנו שזה יהיה יותר מאוחר, הזניקו את מטוסי הירות, את 201 ואת 101, אותנו לא שום דבר, תחכו בינתיים, אז יצאנו לדשא לראות את המצרים באים ותוקפים, כי אמרנו, צריכה להיות פה איזושהי הצגה, אומרים שכל המצרים בדרך לבסיס. טוב, כמובן שלא ראינו אף אחד. הטיסה הראשונה שלי באותו יום, הייתה כבר די מאוחר אחרי הצהריים, לתקיפה באזור מוצב בודפסט.
המוצב הצפוני ביותר לאורך התעלה. היה די קשה להבחין בדיוק מה קורה שם על הקרקע, כבר היה לקראת חשיכה כזה, לא חושך אבל קצת מעט אור. עשינו שם לשני יעפי תקיפה ולא ברור לי כמה עזרנו או לא עזרנו. נדמה לי שזה היה רביעייה, אני לא בטוח. או שלקחתי זוג או רביעייה, אני כבר לא זוכר. רק רגע. אני זוכר באותו יום, תדרכתי טייסים שהלכו לתקוף בתעלה, וההוראות היו לתקוף בנפלם. לא ידעו בדיוק איפה המצרים נמצאים, אז זה היה מין ככה, תחפשו ותמצאו ותתקפו. בנפלם, בגובה נמוך, בנפלם מטילים מגובה נמוך מאוד מאוד. אז אין בעיה למצוא מטרות, אבל הבעיה הייתה נומם רצחני שהיה שם, וכבר בטיסה הראשונה שם נהרג טייס אחד מהרביעייה הראשונה, נדמה לי, או השנייה שתקפה שם בנפלם. גיחה נוספת שאני זוכר, תקיפה ברמת הגולן בצומת וסט, גם כן בנפלם. לא כל כך התארגנו ולא ידעו איך לתקוף יותר טוב טנקים. יחד עם בזוג לקחתי את שיצר, נדמה לי שזה היה שיצר, ותקפנו ליד צומת וסט. לא נתנו לנו מטרה מוגדרת, אמרו תמצאו שם כבר משהו, והיה שם באמת שדה ענק של מלא בטנקים, לא הייתה בעיה למצוא שם מטרה. עשינו יף אחד של נפלם וחזרנו, היה שם די הרבה נונים, אבל לא נפגענו, לא קרה שום דבר. זה רמת הגולן. טייסת בידה שם טייס ביום הראשון שהגיע בגובה לתקוף ונפגע מ-SA6. הלאה, ברח לי השם. דני, אתה בטח זוכר, בן קיבוץ מעגן מיכאל, דורון סמדר. דורון סמדר נהרג שם, מטיל SA6. אני זוכר כמה טיסות שעשינו לשארם אל-שייח. שארם אל-שייח היה מבודד אז, והיה חשש גדול מאוד מתקיפות של מצרים. אחרי שביום הראשון תקפו שם, ונחומי עם המספר 2 שלו הצליחו להפיל שם איזה 8 מטוסים, אז שמו את 105 שם לפיטול קבוע, כמעט כל יום במלחמה, אולי לקראת הסוף הפסיקו עם זה, פטרלו שם בבוקר ולקראת האור האחרון, זה היה פשוט טיסות גירוץ כאלה, שיראו שיש שם מטוסים, שיראו בליפים על המקאמים. מבחינת הנוף זה היה מאוד יפה להסתובב שם כל הזמן, לעשות הקפות סביב שער המשך. למטה היה נחמד, בילינו שם במשך היום בחברותה ובאוכל טוב, אבל שום דבר קרבי לא היה מהדבר הזה. עוד טיסה שאני זוכר, זה היה איזשהו ניסיון לבדוק עם הסופר מיסטרים, הסערים, שעליהם טסנו ב-105, יכולים לעשות תקיפות בקלע. אנחנו לא עשינו דברים כאלה קודם, כי בשביל לתקוף בקלע היה צריך מחשב ניווט, ומחשב ניווט לא היה במטוס הזה. אז אמרנו, בוא נראה באיזה דיוק אפשר לעשות את זה, להגיע לדיוקים בלי מחשב ניווט. ועשיתי טיסת ניסוי אחת כזאת, יחד עם עמוס לפידות, מספר 2, מפקד הבסיס, הוא רצה להצטרף ולראות גם כן איך זה, באזור של ג'אבל ליבני, אז פתאום באמצע המלחמה, מין טיסת ניסוי כזאת, לבדוק מה מידת הדיוק. הדיוק היה לא כל כך רע, יחסית בזה שאף אחד לא ידע בדיוק איפה באמת המטרות, זה נפל באזור של 100-200 מטר מהאזור שהתכוונו לפגוע בו, אבל נדמה לי שלא המשיכו עם הקלעים האלה, אולי עשו עוד קצת קלעים אחרי זה לאורך התעלה. עם הסופר מיסטרי, עם 105. כן, ממש באמצע המלחמה, אני לא זוכר את היום בדיוק, היה באזור של מטווח ג'אבל ליבני שם, באזור הזה. אני זוכר גיחה אחת של תקיפת, קיבלנו מטרה, סוללות ארטילריה, די רחוק מעבר לתעלה, איזה 20 קילומטר מעבר לתעלה, מדרום לאגם המר, שם באמצע נוואר, באמצע מדבר כזה, וטסנו עם CBU בגובה, משום מה חשבו שכבר השטח נקי.
כשהגענו ממש קרוב לסוללות האלה, הופיעו פתאום איזה שלושה, עשר ששים הגיעו מלמטה, והם הגיעו בהפתעה, כי זה היה קרוב ולא כל כך ציפינו להם. אז אני זוכר שבירה חזקה מ-10 6, וכל כך, זה היה כל כך מהר שלא הספקתי ללחוץ על שחרור פצצות ובידונים, להעיף אותם בשביל לנקות את המטוס. אז כשהם עברו, אמרתי, וואלה, הם עברו והחימוש אצלי נשאר, אז בואו נעשה את היף. עשינו יף מסודר על הסוללת ארטילריה הזאת. מה זה עשה לה בדיוק? אין לי מושג. אבל אני חושב שפגענו בסדר. מה? אני חושב שכן. אני חושב שכן, אבל זה היה רחוק. זה היה באזור הקילומטר ה-101, משהו כזה. וקצת בתוך המדבר שם, בתוך האזור הזה, וצהל עוד לא הגיע לשם. הייתה לנו עוד תקיפה שאני זוכר שהובלתי לאזור קרוב לפעיד, קצת צפונית לפעיד, ואז ירו על המבנה שלנו איזה זרת, טיל זרת כזה קטן, אבל עמה קטן עמה פגע, הוא פגע לאחד הטייסים בזנב, לא עשה נזק קריטי, אבל זה היה טייס מילואים אלא על אחד ותיק כזה, אמרתי לו, תשמע, תמחת ברפידים, עם זה לא ממשיכים עד הבית. הוא ניסה להתווכח איתי ופה ושם, בסוף הוא נחת ברפידים, ותקנו את המטוס הזה, ותוך יום הוא חזר. לא היה לו נזק רציני. אבל אנחנו אחרי השיגור הזה, הצלחנו לזהות, זה שוגר מתוך סוללת SA2, ממש מתוך צורה ברורה של סוללת SA2, כנראה שהיו שם איזה חיילים של הגנה אווירית מצרית, אז תקפנו את הסוללה הזאת, כי SA2 אני לא בטוח שהיה שם, אני חושב שכבר לא עבדו שם. אני זוכר, תקפנו די הרבה באזור ארמיה 3, ובכלל כוחות מצרים בקרוב לתעלה. אני זוכר גיחה שהגענו קרוב לאזור שם של אגם המר, קצת צפונית, לתקוף, ואנחנו ככה מסתובבים בצד שלנו בגובה של איזה 15,000 רגל, ואני רואה שיורים עליי כמו משוגעים. אני אומר לבקר, תשמע, יורים עלינו פה המון חבר'ה, זה עוד מה, מצד מזרח של התעלה. אני יכול לתקוף אותם? אומר לי, לא, לא, זה חבר'ה שלנו. אל תתקוף אותם. הם ירו עלינו כמו משוגעים, לא הצליחו לזהות שזה סופר מיסטרים, אבל היינו בגובה, וזה לא עשה שום דבר. באחת הטיסות האלה בבוקר, אני זוכר שאני רואה את הפגיעות של הקלטים ב-511, יחידת בקרה 511, שהייתה לגבעה מצפון מערב לרפידים, לבסיס של רפידים, פתאום אני רואה משם עולות תמרות אשן כאלה גדולות, והם היו למעשה המערכת, היחידת בקרה שאיתה היינו בקשר, והשתתקה לגמרי, הפסיקה לעבוד, נפגעה, ואני עובר ל-509, שזה יחידת הבקרה הדרומית שלנו, ומתקשר ואומר להם, חבר'ה, יש פה, כנראה נתקפו החבר'ה האלה, תשימו לב מה קורה איתם. זה ככה פטריות נשארו לי ככה כתמונה, איך היחידה הזאת נפגעה. והיו לנו הרבה תקיפות על ארמיה 3, ארמיה 3 כבר הוקפה, הייתה מחותרת, ובשביל לשכנע אותם שכדאי להפסיק את המלחמה, אז תקפנו אותם די הרבה. תקיפות מהגובה, ממש גבוה, נדמה לי שחרור בסביבות ה-7,000 רגל, 8,000 רגל, או 6,000 רגל, אני לא זוכר בדיוק, אבל גבוה זה לא היה מסוכן, כי היה להם שם רק נונמם קל יחסית, אולי קצת זה תסיעו, ולא יהיה מלנו בצורה רצינית. אבל הגיעו לנו משם בזמן תקיפה אחד הבקרים, כמו שאני ככה אומר להם בוקר טוב ברדיו, אז אני רואה SA2 מגיעים מכיוון מצרים, שפס נעלמו, הם עלו לגבוה גבוה לכיוון שלנו, אבל נעלמו נמוגו ולא ראינו אותם, כנראה שזה היה להם מחוץ לטווח, ורק ניסו להפחיד אותנו או משהו כזה, אבל הם לא ממש הפריעו. אז גם אני וגם יתר הטייסת תקפו די הרבה בארמיה 3, שם הנצורה.
אני חושב שזה פחות או יותר ה... מה? לא שומע. לא, הפריסה היחידה הייתה לשארם, שם לפעמים נשארנו, אבל לא, לא פרסנו מעבר לזה. רפידים היו מטוסי ירוץ שם, ולא לא פרסנו מעבר לזה. היו לך התקלויות עם מיגים שניסו להרת אתכם? לא, לא נפגשנו אף פעם בשום מקרה. אני חושב שאף אחד מהטייסת שלנו לא יצא לו להיפגש עם מיגים. הם לא היו תוקפניים, המיגים האלה, הם היו די דפנסיביים, למעט ביום הראשון, שאז הם עוד תקפו, אבל אני לא יודע על מישהו שנפגש עם מיגים. אתה הטסת גם את הסנדד וגם את הסער. עד כמה השינוי הזה במנוע היה משמעותי מבחינתכם? זה היה שינוי לא רק במנוע, היה שם גם שינוי משמעותי בנקודות התליה של חימוש. הסער יכול היה לקחת הרבה יותר פצצות, המנוע היה מנוע של סקיוק, הוא יותר חזק מהמנוע של הסופר מיסטר כשלא מפעילים את המבאר, אבל הוא יותר חלש כשכן מפעילים את המבאר. אז ההבדל בטיסות רגילות, כשזה לא קרב אוויר, זה היה בהחלט נעים וחסכוני וטווחים יותר גדולים ומהירויות יותר טובות, אבל ברגע שצריך להיכנס לקרב אוויר, שזה בעצם לא קרה כמעט לטייסת הזאת, הוא היה נחות בצורה די משמעותית, כי הסופר מיסטר עם מבאר היה סיפור אחר, היה כבר די חזק. אתה זוכר את התקיפה של בן דוגמן 5? מה אתם עשיתם בדוגמן 5? אני למיטב זיכרוני, אנחנו לא השתתפנו בדוגמן 5. זה הסיפור של יוסקה צוק, שמספר שאתם לפני התקיפה של ה... קורנסים, יצאתם לפזר צ'ף, מוץ. יכול להיות שפיזרו צ'ף, אבל הפיזור של המוץ היה בקרון ממערב לירדן, או משהו כזה, באזור הירדן אולי, או אולי קצת מזרחה, אבל הוא לא היה בתוך עמת חם מאוד, די ככה בקצה, כי זה תוכנן תמיד שרוח מערבית תיקח את זה קצת הלאה ותביא את זה למעל המערך הטילים. אני לא, אבל זה לא זכור לי. אתה זוכר חימוש שנקרא סהר בחיל האוויר? סמך, היי, רש? השם נשמע לי קצת מוכר, אבל אני, מה זה היה? תזכיר לי, זה היה גופי הטייה? טייסת 109 במלחמה לקחו טילים, אני לא יודע אם זה היה בולפאפ שבזמנו נרכש עבור הפנטומים, והם שיגרו אותם לעבר סוללות הטילים. טילי ארם, קראו לזה ארם, anti-radiation missile. כן, אבל אני פשוט דיברתי עם דוד יצחק, שהוא היה מפקד של 109, הוא לא זכר מה זה. גם טייסים אחרים שיגרו, לכם לא היה הסהר. אני לא זוכר שהיה דבר כזה. היה מקרה שטייס מ-109 שיגר את זה לעבר סוללת טילים בחאן אל-שייח בסוריה. כן. ו-FA6 שירת את הטיל הזה. יכול להיות. אני בתפקיד שעשיתי באמל"ח לפני המלחמה עוד, אז עשיתי ניסויים עם הטילים האלה. היה לנו איזה מומחה אמריקאי אחד שהגיע ועשינו קצת ניסויים באזור המישר, גם עם זה וגם עם פצצות גולשות. היו לנו כבר אז פצצות גולשות מרקה 84, רהט. כן. אולי התכוונת על הרהט? לא. היה לכם הוולאי? כן, וולאי זה קטנה יותר. כן, אבל זה לא היה אצלנו. זה מעניין אותי עם הבולפאפ הזה, אם זה אותו בולפאפ אמריקני, או שזה משהו... כי לא הצלחתי למצוא בשום מקום, אפילו טייסים ששיגרו אותם, לא זכרו מה זה היה בדיוק. אני לא זוכר גם כן. זה לא היה הבולפאפ התקני. הסיפור של הבולפאפ היה, שבזמנו רכשו אותם לפנטומים. כן. עכשיו, את הבולפאפ הזה, כשמשגרים, הטייס היה חייב לעקוב אחריו בקשר עין.
אומרת, לטוס משהו כמו 10-15 שניות, לכוון את הטיל עם קשר רדיו. כן. אז הם מצאו שמטוס קרב לא יכול לטוס בקו ישר, כי הוא פגיע וטילים מסתכלים עליו וכולם מפריעים אחריו. אז הפנטומים החליטו לרדת מזה. עכשיו, ב-109 פתאום במלחמה מופיע טיל סהר כזה, ששיגרו אותו לפחות 3 פעמים, גם ברמה וגם בתעלה, וטייסים שטיסו את זה אמרו שזה היה טיל רועש מאוד מאוד, שכמעט הגביל את מהירות הטיסה של המטוס, עלה לשמיים ומשך טילים, זאת הייתה המטרה שלו. אז זה גוף הטייה, אני... כן, זה... יותר גוף הטייה. מחובר לי כאן בזה איזשהו זיכרון של באמת של גופי הטייה, אבל לא היה אצלנו, אני לא זוכר שהיה אצלנו דבר כזה. כן, וכשהיית באמל"ח אתה זוכר מה? לא, לא זוכר את הסהר. אני זוכר את הרהט, עשינו ניסוי, אני זוכר, הייתי במישר, פרסנו מטרה 5x5 לבנה כזאת, וזרקו עליה... וטייסת הטילה עליה פצצת מרק 84, בונה זה עושה בריכת שחייה, זה חופר, המרק 84 הזאת, פשוט חופר בריכת שחייה. עשינו אז ניסויים עם מצררים, CBU-52, שזה מצרר נון א' כזה קטן, רימונים כאלה, והיינו, זה היה חדש כל העסק, והיינו ממש מטומטמים, כי... נשארו בה, אחרי הניסוי, אני זוכר את זה כמו היום, אחרי הניסוי נפלו הרבה נפל על הרצפה. אז הלכנו ואספנו אותם, לקחנו דליים ואספנו אותם. רק אחרי זה אמרו שזה נורא מסוכן, וחיילים לא היו מתקרבים בכלל לאזור שהיו בו נפלים. אנחנו כמו מטומטמים, אספנו אותם, להביא אותם הביתה. אז מה היה לכם חוץ מפצצות 100 קילו ו-CBU בסך? נפלמים גם זרקנו, והיו גם פצצות יותר גדולות, אבל אני חושב שלא השתמשנו ביותר גדולות, כי לא היה לנו מטרות כבדות. אני חושב שזה היה פצצות 100 קילו רקטות, אני לא חושב שהשתמשנו במלחמה הזאת. היו לנו גם, לרשרים, היה לנו גם תצורת אוויר-אוויר עם טילים, נדמה לי שהיו לנו טילים, אני לא בטוח כבר. כן, היה לכם שפריר 2. שפריר 2, כן. מישהו שיגר במלחמה טיל כזה? לדעתי, אני אמרתי לך, לדעתי אף אחד לא ראה, מהטייסת שלנו אף אחד לא ראה מיגים, אז אני לא יכול לשגר. היו עניינים מיוחדים בטייסת הזאת? אתם הייתם בעצם הטייסת הוותיקה ביותר מבחינת סוג המטוס? בעיות מיוחדות? לא, לא היו בעיות מיוחדות עם המטוס. היו לנו המון טייסים, המון טייסים ותיקים. אתה אהבת את השר? תשמע, אני כבר, בשלב הזה כבר התגעגעתי למיראז' כי המיראז' היה... יש רעש. המיראז' היה מטוס הרבה יותר כיפי לטוס בו והרבה יותר מתקדם בקו ראשון וכל הגלורי של אוויר הוא עשה את כל הפעילות הזאת. אני לא התאהבתי בסופר בשר. וגם מיד אחרי המלחמה, כמעט אחרי כמה חודשים, החליטו להוציא אותו מהמערך, והמשכנו לתחזק את הטייסת כמטוסים באחסון חי כזה. קראו לזה מין אחסון חי כזה. אני הייתי אחראי על זה, כי אז מפקד אגף הזה, איזה שנה או משהו כזה, המשכנו לטוס אליהם רק בשביל שלא יעמדו ויחלידו, ככה פעם בשבוע על כל מטוס, אבל הם כבר היו מטוסים שהיו בתהליך יציאה מחיל אוויר. בשם משך אתם הייתם זוג, רביעייה, וכל יום ירדתם וחלפתם עם הקורנסים? לא היו שם קורנסים כבר, ביום הראשון הם עזבו אחרי התקיפה הראשונה, וזה הם כבר פינו אולי אחרי היום השני. אז רק אתם החזקתם את שם משך? כן. למעשה לא היה שם מה להחזיק, לא היה אף ניסיון תקיפה של המצרים שם, זה היה יותר בשביל למנוע מהם להתפתות ולהגיע, החזיקו שם כל הזמן לבנה,
נדמה לי שהיינו באים בבוקר, ממריאים בלילה, מגיעים בבוקר, ולפעמים חוזרים בלילה, בערב, כי לא כל כך רצו להשאיר אותם כל הלילה שם, אבל אני לא בטוח, יכול להיות שגם ישנו קצת לפעמים שם. אה, כן. לא חמירותים. מה? לא חמירותים של מסוקים, מסוקי קומנדו? לא, בשלב הזה, במטס הראשון, שחיל האוויר היה ככה בפאניקה, והזניקו את הקורנוסים והמיראז'ים, לא הטיסו אותנו, אנחנו חומשנו בפצצות והתכוננו לטיסות סיוע בעיקר. אז זה לא פגשנו, אני לא יודע אם מישהו מהטייסת פגש איזשהו מסוק במלחמה. היו לכם הפלות במלחמה? לא נפגשו עם מטוסים. ואחרי שצהל חצה את התעלה, איפה הפעילות שלכם הייתה בדרך כלל? הייתה תקיפה גם באזור הצליחה, לפני הצליחה, שם היה מאוד מסוכן כי כוחותינו היו קרוב. גם נדמה לי שבכל הסיפור הזה של איך קוראים לקרב הזה שם שהסתבך בפני הצליחה, שם של הצנחנים. בחווה הסינית, באזור הזה היו, כן, באזור הזה שם היו תקיפות לקראת הצליחה. ואחרי זה היו תקיפות, זה לא היה ממש סיוע קרוב, מתואם עם הכוחות, זה היה תקיפות של ארמיה 3 וקצת של ארמיה 2, וקצת מעבר לכוחות שלנו, לא קרוב מאוד לכוחות שלנו. בדרך כלל טסתם רק סערים, או שהצטרפתם נגיד לנבנים של סקיוקים? לא, טסנו לבד. היה יום אחד ברמת הגולן, שאני אז הייתי מנהל לחימה, כל הלילה הכנו מטס, שבו, זה בעצם היה מין מטס פתיחה למאמץ הרציני של צהל לפרוץ לתוך רמת הגולן, אני לא זוכר את התאריכים. היה בעשירי 11. משהו כזה, ומה שאני כן זוכר זה שכל המטס הזה הורידו לנו פקודה כזאת להוציא כמה מבנים, בגובה, לתקוף קצת לפני הכוחות שלנו, את הסורים, אבל כל המפה עדיין הייתה מאוימת עם טאקה, כל האזור הזה היה תחת כיסוי של טאקה, ולא היה לי ברור מה המשוגעים האלה במפקדה עושים לנו, מורידים לנו מין פמם כזה, אמרו לנו, הרגיעו אותנו שזה בסדר, זה בסדר, יטפלו בטילים, הכל בסדר, שום דבר לא טיפלו בטילים, וזה היה ממש לא בסדר, לנו לא היו עובדות באותו יום, אבל חיל האוויר היו די הרבה סקיוקים שנפגעו שם, וחלק חזרו הביתה בלי לבצע. זה היה יום לא מוצלח לחיל האוויר, הדבר הזה. היה סיפור עם גידי שואם, כן. 102. שהצטובב אחורה והודיע ש... 102. אמר, כל 102 הביתה. כן. אחרי שהלכו שם 5 סקיוקים, ו3 בהמשך אותו יום. כן, והיו ש... אתם עשיתם, אתה אומר? היו לנו כמה פעמים של תקיפה בגובה, ואני לא נפגעו שם, אני חושב, אני לא יודע אם חלק מנדמה לי בוצע, חלק אולי לא בוצע, אבל זה לא היה משהו מסודר ויעיל, כי אפו שם טילים. אבל לא נפגעו שם את עושים, אני רק יודע ש... שמעתי שאחרי שגידי שואם הודיע ש-102 חוזרים הביתה, אז היו שם עוד כמה מובילים שירדה להם אבן מעלה, ואמרו, גם אנחנו חוזרים. כי זה היה תכנון ממש לא טוב. היו גם חבר'ה שלכם ש... אני לא זוכר שחזרו? בדיוק. אני לא זוכר, אני לא חושב שהם חזרו, אני לא נתקלתי בזה. לא זכור לי. אחרי שצהר נכנס כבר למובלעת, הייתה לכם איזושהי פעילות מיוחדת באזור החרמון? באזור החרמון, אני יודע שהייתה תקיפה של שלמה שפירה ביום הראשון, כששם היה הכיבוש החרמון וכל הבלגן הזה, אז הוא שם תקף, אבל בשלב הסופי של המלחמה אני לא מכיר שהיו שם, לא זכרו לי שם תקיפות. אתה זוכר מישהו מאנשי המבנה שלך אירועים מיוחדים שהיו? אני זוכר את זה שנפגע מהזרת, אני זוכר כי הוא עצבן אותי, הוא הרגיז אותי, קודם כל הוא לא רצה למחות ביה ברפידים, ואחר כך אמרתי לו תישאר שם, תחכה לראות שיתקנו את המטוס, ודיברתי איתו בטלפון,
אחרי איזה שעתיים אני רואה אותו בטייסת. הוא הגיע, הוא לא היה מוכן לחכות, הוא החליט שהוא, הוא היה כבר נית באלעל, אתה מבין, אחד ותיק כזה, הוא עושה מה שהוא רוצה. אז זה אחד שהרגיז אותי. היה שם בעיית משמעת קצת עם החבר'ה האלה, להשתלט על טייסים שהם כולם היו מבוגרים ממני, וזה, ויוסקי צוק כזה, להגיד ליוסקי צוק מה לעשות, זה לא פשוט. הוא עושה מה שהוא רוצה פחות או יותר. אבל איתו דווקא לא זכורות לי תקלות. לא, אבל בסך הכל זה עבר בשלום, לא היו לנו בעיות. היציאה מחצור הייתה נוחה מבחינתכם. יש לי באיזשהו מקום ששלחתם לפחות רביעייה לרמת דוד כפריסה. היה דבר כזה? לא זכור לי. תשמע, יכול להיות שהיה, זה היה לפני 50 שנה, אבל אני לא זוכר דבר כזה. זאת אומרת, באופן מודע לא פרסתם את הטייסת לא, רפידים או רמת דוד? לא, רפידים לא היה בכלל בא בחשבון, כי זה היה בסיס יירוט. רמת דוד אין כל כך טעם, כי זה לא בשביל לתקוף באזור רמת הגולן, זה לא צריכים להיות ברמת דוד, אפשר להגיע מחצור בלי בעיה, הדלק הוא לא בעיה בכלל. הרגשתם נוח מבחינת דלק שתקפתם ברמה? כן, זה קרוב. המנוע הזה שהשתילו בשר, הוא היה חסכוני, לא היה בעיה להגיע. עם מתיקים קטנים של 600 ליטר, לא הייתה בעיה להגיע. אז הייתי עוד איזה שנה או משהו כזה במפקד גף סער שנקרא, עשו הסבה לטייסת למטוסי קורנס, ובמקביל השאירו שם עדיין את ה-20 ומשהו מטוסי סער ביחסון חי כזה. אני עשיתי גם הסבה לקורנס, התאמנתי לטוס קצת וטסתי בקורנס קצת ב-69 ואחר כך ב-105, ואחר כך קיבלתי הצבא לתפקיד של קצין כוננות חילי במפקדת חיל האוויר. למעשה הייתי העוזר של אביו בינון, שהיה אז רמ"ח מבצעים. והייתי שם איזה שנתיים, משהו כזה. אחר כך עברתי ללהק מודיעין, הייתי ראש ענף מלאם בלהק מודיעין. עמוס לפידות היה אז ראש רלמדן, ראש להק מודיעין. זה היה תפקיד מאוד מעניין, כי זו הייתה תקופה שבנינו, חיל אוויר בנה את היכולות של תקיפת טילים וניהול ומודיעין של כל התקיפה הזאת, מאיתה שליטת טילים. אני הייתי בתא הזה, בתפקיד של קצין המודיעין, שקיבל את כל המידע מהצמה, מהמודיעין של חיל האוויר, והציג אותו למתכננים, סלע אביהם ונחומי, עשינו די הרבה תרגילים, אבל משם עד שהתחילה המלחמה ועשו את ארצב 19, אני כבר לא הייתי שם. עברתי ליחידה לשטאפ, הקימו אז, אחרי יום כיפור הקימו מה שקראו בהתחלה יחידת משלקים, ואחר כך שינו את זה ליחידה לשטאפ, ושם הייתי ראש צוות של מרכז, הייתי אחראי על המוצב של חיל האוויר בפיקוד מרכז, בכפיר, ושם בעצם ביליתי את הקדנציה האחרונה שלי בחיל האוויר, איזה 3 שנים, ואחר כך השתחררתי. כן, סגן אלוף. למעשה היה לי סיכום עם טרנר שהיה אז ראש להקוח אדם, שאני יחזור לאיזו תקופה של איזה 4 חודשים לטיסה, והמשיך לטוס במילואים באחת מטייסות הסקיוק. אבל כשהגיע נחמיה דגן, הוא הצליח להפוך את הסיכום הזה, ואז כבר התחילה תקופה של צמצומים בטייסות הסקיוק, והוחלט שאני אשאר שם גם במילואים, אז נשארתי שם כבר גם במילואים. ב-82, במלחמת שלג, הייתי שם בתפקיד של ראש צוות, עדיין בסדיר, ראש צוות מרכז, וטסתי בהצבות חירום ב-116. עשיתי הסבה לאייט באיזשהו שלב, אני כבר לא זוכר בדיוק באיזה שנה, אבל אחרי זה.
וטסתי איזה 2-3 טיסות במלחמה הזאת, אבל החלק היותר מעניין היה דווקא התאומים עם כוחות היבשה. בפיקוד מרכז לא היה מה לעשות כל כך, עליתי לפיקוד וראיתי שהכל בסדר ואין בעיה ובסדר. אבל מה, הייתה פקודה שהייתי מעורב בה, של הנחתה של איזה חטיבת צנחנים בג'וניה. ואני הייתי אמור להיות שם הנציג של חיל האוויר. כשהתחילה המלחמה שאלתי את מחלקת מבצעים אם מפעילים את הפקודה הזאת, כי הייתה חלק מהמבצע מכל השלום הגליל הזה. אמרו לי לא מפעילים אותה. טוב, אחרי זה חצי יום הזניקו אותי לבוא למחלקת מבצעים, מפעילים את הפקודה הזאת. זו הייתה פקודה שעשינו עליה הרבה דיונים, והיו עליה הרבה חומרים, מודיעין וקבוצות פקודות. אני רואה שמופיע שם איזה מח"ט צעיר, קראו לו עמית, יש לו חטיבה באזור עמיעד, טנקים, שנוסעת לנהריה בשביל לעלות על הנתקים להפליג לג'וניה, והכרתי אותו שם, ושאלתי אותו אם הוא מכיר את הפקודה ואת התיקים, כל ההכנות שעשו לפקודה הזאת, הוא אמר לי, לא שמעתי, אמרו לי שאני עכשיו המפקד ונוסעים לג'וניה, בקיצור, מתחילים מאפס שם, אבל כשהגענו לנהריה בשביל לעלות על הנתק, הם הודיעו לנו שהעסק בוטל, וזה חזר עוד פעם אחרי יומיים, עוד פעם הזניקו אותנו, וזה חזר פעם שלישית אחרי עוד איזה יומיים, אז כבר כל הרמדה עם הנתקים והטנקים הייתה בדרך, היא הייתה כבר באזור ראש הנקרה, בכיוון לג'וניה, ואני השתתפתי בתדריך שרפול ארגן למפקדי הכוחות בנמל חיפה, לקראת היציאה, הסביר לנו שאנחנו הולכים לפגוש את החברים שלנו, נוצרים, וצריכים להתנהג איתם יפה, ולא לשמור על הופעה יפה, והכל בסדר, וכל התוכניות שהציגו לו שם, שהמגדים הציגו מה הם מתכוונים לעשות, הוא פסל את הכל ואמר להם, תתכננו משהו אחר. הכל כזה שליפות כזה מעכשיו לעכשיו. עלינו על הסטילים, בשביל להגיע לנתקים, לעבור לנתקים, ואני שואל את אחד המגדים, תגיד, אתם מסוגלים עכשיו לתכנן את כל המבצע הזה, כמו שרפול ביקש, מחדש? אז הוא אומר לי, תשמע, זה בין כל לא הולך לפי התוכניות, אנחנו כבר נסתדר, נוריד פקודות בקשר, הכל יעבוד בסדר. ככה צהל מתארגן. אבל כשהגענו בערך לראש הנקרא, הודיעו לנו שזה בוטל פעם שלישית, וחזרנו, יש לי יום, עד הערב פטרלנו לאורך חופי הארץ על סטיל, יום כיף של הפלגה על סטיל. אתה זוכר אירועים מיוחדים ששווה להזכיר אותם על יום כיפור? אנשים? יום כיפור? תראה, אני בדיעבד מהתחקירים, אני למדתי הרבה מאוד דברים שלא ידעתי, דוגמן 5, לא ידעתי בזמן אמיתי מה בדיוק קורה שם. ידעתי שמאפתיים ואחד חטפו שם, אבל למה זה קרה ואיך זה קרה, זה הכל למדתי אחרי זה, יש המון דברים מאוד מאוד משמעותיים, יש את הסיפור הידוע, גם כן למדתי הרבה אחרי המלחמה, של שלמה, שהיה מפקד של טייסת 200, איך קוראים לו? שלמה ניר, כן, שכן שלי פה נפטר לפני חצי שנה, שהוא ארגן את כל הטייסת שלו לשגר את כל גופי הטייה, שם בצפון, בדלתון, וכמו שהוא גומר לשגר ורואה טילים עפים והכל יפה, הצגה שלמה, הוא מחכה ולא רואה אף מטוס לא מגיע. אז הוא מתקשר לאביו, אומר לו, אביו, היה רמח מבצעים, אז הוא ראש ענף קרב, מה קורה? אביו אומר לו, אוי, שכחתי להגיד לך שאנחנו תוקפים במצרים. אז היו כל מיני דברים מאוד מעניינים במלחמה הזאת. אני חושב ש... היחסים שלכם עם המפקדה, הייתה תחושה של מרידה? לא הייתה תחושה של מרידה, אבל הייתה תחושה של... במיוחד ביום הזה בצפון, שהם לא יודעים מה שהם עושים, וזה התברר בדיעבד כנכון, שהם באמת לא מבינים מה הם עושים. אבל הייתה תחושה שחיל אוויר לא... אין לו תמונה מספיק מדויקת של איפה באמת נמצאים הכוחות ואיפה צריך לתקוף, ואנחנו צריכים ללכת ולחפש בעצמנו את המטרות בתוך המד, בתוך זורים מאוד מאוד מוגני נ"מ.
שזה מאוד לא סימפטי, אבל האמת היא שלא היו לי ציפיות שמישהו בתוך בלגן של מלחמה יוכל להגיד לנו בצורה מאוד מדויקת איפה נמצאים כוחות. זה לא היה כל כך בציפיות שלי באותו זמן. אולי אזור הגשרים, כן חיכינו שמישהו ידע איפה זה, אבל לא מעבר לזה. חשובים. אוקיי, טוב דני, בהצלחה. אני מאוד מודה לך. בהצלחה.